אוקיי, אז זאת סיגל, האשליה עברית האופטית. סיגל, אז אני אכין. אתה יודע שסיגל מדברת בסיס? אתם רואים? לא. וקסמן מדברת בסיס. זאת שכל הזמן מתלבשת עם כל מיני בגדים כאלה? זה יפה, בעלה רוסי. והיא עם חיים בלסת השם. אני אוהבת איתי רוסי. לא ידעת. רואים? ידעת רוסי. ידעת רוסי. באמת? אני היה ידעת רוסי. אני יודעת רוסית. אני יודעת. אני יודע למשל שדרסטווי זה... היא יודעת שותף. ברור. מה שאני יודע, זה דוס בידיים לנקרות, ודרסטווי שלום... היא יודעת שותף. דקה, דקה. אתה יודע מה זה שותף? שותפת, כאילו חלק. היא מדברת איתי רוסית. כן, כמו, היא מדברת איתי רוסית. בעלה רוסית. אוקיי, זה הנר. היא למדה. דקה, דקה, תכף אנחנו נראה. וואי, גם ראינו זה עם הגלי רדי, עם הגלי מוזיקה ואש. יש לי גם גלי מוזיקה ואש. כן? אתה יודע, אתה יודע שהגלי קול יכולים להשפיע על כמות לחצים? דקה, תראו, איזה דמות, תכף אנחנו נראה זה, דקה, איזה דמות... איזה דמות אנחנו רואים? הפוכה. אתה רואה דמות הפוכה? דקה, דקה, תכף. כן, אנחנו רואים דמות הפוכה. רואים, זה האש. דמות הפוכה. עכשיו נראה את זה כמו שזה. רואים, הלהבה כאילו הולכת למטה. רואים? הלהבה נראית למטה. דמות הפוכה. האש עולה למעלה. נכון. עכשיו תראו, אני סוגר פשוט פה מזגן. בואו נשים את זה פה. פה מזגן, אז אנחנו לא רואים את זה פה. הנה. תראו. דמות הפוכה, נכון? נכון. אליקס, תודה רבה שפתחת. אין, אין, אין בעיה. אני חתמתי, זה בסדר? הם עזרו, הם עזרו להביא, אירנה, הם עזרו כל הקוביות, הם עזרו. זה אקווריום בשבילך, ביולוגיה. מה? אחד אני לקחתי חטאו ושתיים הם לקחו. תודה רבה. אין באדמה. אוקיי. אני סוגר חצי, חצי, מה אני אראה? חצי עד השכח אני סוגר. מה אתם חושבים? מה אני אראה? מה אני אראה? מה אתה חושב? חצי אני סוגר. חצי, אז אני אראה חצי מהאש. הוא יתהפך על עצמו, לא? מה? תראו, אתם רואים, אתם רואים דמות במלואה. כן, נכון. אה, זה אור מתחלק רק על האור, על החלק הקטן? כי איך, על ידי כמה קרניים אני מקבל דמות. על ידי בלי סוף קרניים. זאת אומרת שכמות הקרניים גדלה? קטנה. קטנה. אז אור יהיה מטושטש פשוט. יהיה קצת מטושטש, אבל כל במלואה, אתם רואים? כן, זה הכל במלואה, רק קטן יותר. מטושטש. מטושטש יותר. לא, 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 קצת אפילו. וואי, זה ממש... ממש מגניב. וואו. כי חלק מהקרניים בכל זאת עוברים. אבל רואים... לא, אבל הנה. זה דמות, רואים הפוך, אבל כשאני עושה ככה, אז בעצם אני רק מטשטש. נכון. ואני לא... כי אתה רואה הפוך, אתה הכל רואה הפוך. וואו. זה מה שאתה רואה באמת. זאת אומרת... איפה העין שלך, באמת, בחיים, איפה העין שלנו? לא, לא, פה, איפה העין? העין פה. זה, והמוח זה... זה הדשה. וזה עין, אתם יודעים, זה עין. בעין יש עדשה, נכון? אז העין זה זה, לא? לא, זה הרשתית של העין. אז העין אחורה. לא, זה ככה, העין ככה. אוקיי. זה מה שיש באמת, אבל מוח שלנו מתהפך את זה. וזה, בעין יש עדשה, אתם יודעים? כן, זה בעצם העדשה. זה העדשה של העין, זה רשתית של העין. רשתית זה מסך בעצם. כן. עין כזה, זה עין. זה מסך, זה עדשה פה. ואז אתה מסתכל. אם כבר אין עין, אתה יודע שאני יכול לראות לך משהו ממש מגניב? אוי, עם השעון. כן, מסתכל. לא, לא, עזוב את זה עכשיו. אפשר שנייה את השעון שלך? אפשר. מסתכל. זה ניסוי קטן וממש מגניב, אוקיי? עכשיו, יש לך פה את השעה ופה את השעה. אני מסכים שזה בערך אותו דבר, כן? יופי. עכשיו, אני רוצה שאתה תחזיק את השעון שלך פה, תסתכל עליו, אוקיי? ואחרי זה תסתכל על שלי. אני לא רואה, אני לא רואה. טוב, תגיד לי מה כתוב, אני לא רואה. אוקיי. תסתכל פה ותסתכל. יאללה, אני אעשה את זה אפילו קרוב. אני רוצה שתסתכל לפה ואז פה, אוקיי? לא, אבל זה קצר מדי. זה לא מספיק ארוך. אוקיי? עכשיו, יאללה, אני אעשה את זה בהתחלה יותר גדול, אני רוצה שתסתכל. אולי, אתה יודע מה, תן לי. אני, אם אתה רוצה, תבוא אליי, יש ניסוי שאני בודק זמן תגובה. אה, מגניב.